שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש, והיום אני מכין פשטית דת, קישואים נהדרת, ומיד אנחנו יוצאים לדרך. אני מחמם במחבת רבע כוס שמן, מוסיף שני בצלים קצוצים ומתגן אותם עד הזווה קלה. בצלים בגודל בינוני, זה הגודל שמתאים לנו. הבצל מתחיל להזיב, אני מגרד פנימה שן שום שמנמונת ומרבה ביחד כדקה ומסיר מהאש. בקערה חתכתי, לקערה חתכתי ארבעה קישואים שטופים, לא הסרתי מהם את הקליפה, גירדתי אותם בסלייסר. אפשר גם לגרד ידנית אם אתם רוצים, אבל לסחוט אותם מנוזלים. אני מוסיף להם את הבצל ואת השום, שתקררו מעט. מערבב קצת. אוקיי, נוסיף שלוש ביצים גודל מדיום. שלושת רבעי כוס קמח עם כפית אבקת אפייה, אני קצת מערבב לפני. ומוסיף פנימה גם כפית שמיר קצוץ. כפית מלח שטוחה, אני חושב שזה אמור להספיק. חצי כפית פפריקה מתוקה, קצת בשביל הצבע, ופלפל שחור לפי הטעם. שמנו יותר משמינית כפית, אפילו פחות, ומערבב את הכל יחד עד שזה מתמזג לתערובת אחידה. כל הקמח צריך להיעלם, אנחנו לא רוצים לנגוס בקמח כמובן. זהו, דלקתי תנור מבעוד מועד לחום של 180 מעלות. תבנית תנור שמתאימה לאפייה, גודל 20x30, תבנית פיירקס. אני משמן אותה מעט, מפזר על התחתית פירורי לחם. שכבה דקה. ואחידה. זה בערך שתי כפות גג. ואני שופך פנימה את התערובת של הקישואים. נשטח. כבר נראה טוב. לא שהייתי אוכל את זה ככה, אבל ריח נהדר. זהו, נכניס לתנור, כאמור תנור שמחומם מראש לחום 180 מעלות, מה
משהו כמו 40 דקות, אולי קצת פחות. עד שהיא משכימה ומתייצבת היטב. זהו רבותיי, לאחר כ-40 דקות בתנור הפשטידה מוכנה, תראו איזה צבע נפלא היא קיבלה, והריח פשוט מטריף. אז זהו, אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לייק, אתם מוזמנים כמובן להצטרף לערוץ שקדי הום קוקינג, אלפי מתכונים מחכים לכם בערוץ. תודה רבה לצפייה, מתכון יהיה בתחתית הסרטון, אנחנו נחכה שזה קצת יתקרר ונחתוך לנו פרוסה ונתענג עליה. ביי ביי.